אהלן חברים יקרים, מה שלומכם היום? לפני שאנחנו נתחיל ככה ונעשה היום מדיטציה קצרה, איך אתם מרגישים? מה שלומכם היום? אני רוצה שתבדקו ככה מה קורה איתכם, מה קורה עם הגוף שלכם. מה אתם מרגישים? איפה אתם מרגישים את זה בגוף? מה העוצמה של הרגש או ההרגשה הזו? בין 1 ל-5, כש-1 זה הנמוך ביותר, 5 זה העוצמתי והחזק ביותר. אתם יודעים, אנחנו הכרנו את השפה הזאת כבר שבוע שעבר, והיום אנחנו נתרגל מדיטציה קצרה שאתם יכולים לבצע אותה גם במשרד, אתם רואים אני בקליניקה שלי, וגם בבית בסיום של יום עבודה עמוס ולחוץ. זה יהיה טוב ככה לקחת לכם כמה רגעים של שקט, לפרגן לכם בלי רעשי רקע של טלוויזיה וחדשות וכולי. ככה עם מוזיקה מרגיעה אולי ברקע, אולי אפילו נר, ככה לחימום האווירה, לטיהור האווירה, זה תמיד עוזר ורצוי. אז בואו נעשה מדיטציה קצרה ותאפשרו לעצמכם ככה להישען על הכיסא או על הספה שאתם יושבים עליה, עם רגליים ישרות שנוגעות ברצפה. ואנחנו ניקח נשימה אחת ככה עמוקה, נחזיק אותה 3 שניות, ואז נשחרר לאט לאט ונעשה את זה פעמיים. אז בואו נעשה את זה יחד, ונתחיל. נחזיק 3 שניות, נשחרר את האוויר דרך הפה לאט לאט. בואו נשאף שוף אוויר דרך האף. נחזיק 3 שניות. מצוין, נשארו עם עיניים עצומות. ובואו נדמיין רגע את החזה שלנו. נלך לחזה. ובתוך החזה שלנו שוכן לו הלב שלנו. אני רוצה שתסתכלו עליו רגע. תתחברו אל הלב שלכם, שהוא המרכז שלנו. אני רוצה רגע שתדמיינו את הלב שלכם. הופך למעין כלי קיבול, שיש לו עומק, יש לו נפח. והלב הזה שעכשיו הוא כלי קיבול, בואו תאפשרו לו להתרחב. הוא גמיש הלב שלכם כרגע. אנחנו נאפשר ללב שלנו להתרחב עוד ועוד. מצוין. ואנחנו ניצוק לתוך הלב שלנו אנרגיה חיובית, אנרגיה שמלאה באהבה. תדמיינו ממש את האנרגיה הזאת ככה נשפכת לתוך הלב, ממלאה את הדפנות שלו, את קרקעיתו, את החדרים, את השרירים, את כלי הדם. אנחנו ניצוק לתוך הלב שלנו גם אנרגיה של פיוס, סליחה, אנרגיה של חסד, ואם אתם צריכים עוד, יש ללב שלכם יכולת להתרחב עוד ולהעמיק עוד במקביל. אתם מוזמנים כעת להכניס ללב שלכם עוד ועוד אנרגיה חיובית ומיטיבה ונפלאה שעושה לכם נעים בלב. ואני רוצה שתדמיינו שככה לתוך החזה, לתוך הלב, נכנס ברכות אור לבן שהוא אור האלוהות. והאור הזה,
עוטף את הלב שלכם, נכנס לתוכו. הוא מערסל אותו ברכות, מצפה את כל כולו באור, בהגנות. האור הזה מתאחד בהרמוניה מלאה עם הלב שלכם. הוא מרגיע את הלב, מאפשר לו ריפוי. וכעת קחו בבקשה שוב אוויר מלוא הריאות, ולאט לאט הוציאו את האוויר מהפה. פיקחו את העיניים, ואני אבקש מכם כרגע לבדוק שוב איך אתם מרגישים. איזה רגש כרגע ממלא אתכם? איפה הוא נמצא בלב? איפה הוא נמצא בגוף? סליחה. אולי הוא נמצא גם בלב. מה העוצמה שלו? בין 1 ל-5, שאני מזכירה 1 הוא הנמוך ביותר, 5 הוא החזק והעוצמתי ביותר. האם יש שינוי מהעוצמה שהייתה בתחילת המפגש שלנו? האם עכשיו העוצמה נמוכה יותר? בדקו זאת עם עצמכם, התבוננו פנימה, התחברו אל עצמכם. אני רוצה לאחל לכם יום נעים ורגוע, ותודה רבה שהצטרפתם אליי.